Meine Nummer ist B11647. A11998. Das kann ich nicht sagen in Hebräisch. אני לא אומר שזה צלקת, בשבילי זה מדליה. אני נורא אוהב את הקיץ, שאומר את המספר. זה באמת סלבי. מספר זה סלב. לא פעם אמרו לי, למה את לא הולכת לפלסטיקאי? אמרתי, בשביל מה, אני צריכה להתבייש עם זה? צריכים להתבייש אלה שעשו לי את זה. אני רוצה שגם עליי יהיה את המספר הזה. הם לא עשו עבודה משהו? עשית את זה בשביל לזכור אותי. תשע, שמונה, לא יודעת. ואני זוכרת כל מספר נעליים של כל חברי קיבוץ. אין אחת שפעם קנה אצלי נעליים שאני לא זוכרת את המספר שלו. למה אני לא יודעת מה שכתוב לי כאן?